כן, אנחנו פרק ט' זין. פסקה ב' אנחנו, נכון? כן. מחשקי הוויה אלופים הם בחדי שווא, שמעפליהם מתפשטים בנשמות היחיד והציבור בנפש העולם המקושר בתנאי הלחץ וחוקים מייקים על חופשתו האמיתית. בעל התשובה מפחד שעוונותיו כבר איבדו ושתקוותו כבר רפסה. ואיננו יודע שבתוך פחדו כבר כל אורות הצלתו מונחים הם בגניזתם. פחדה הארץ גם כן, לא הוציאה את העץ בשלמותו שיהיה טעמו כטעם פריו. פחדה הלבנה מפני ההתחרות של שני מלאכים בחתר אחד. מפחדת היא האנושיות מפני ערכי החופש הבהירים והרוממים. מפחד הוא כל העולם הזה. לפני הופעתו של העולם הבא הנהדר בקודש. אמנם מתוך אוצר הביטחון באה השלווה, והפחד צר מיסודו, מגדל עוז שם השם בו ירוד צדיק ולסגב. ובקדושת הביטחון ימלאו פגימותיהם של העולמים וכל אשר בהם. ויתחו בהשם עד יעד, כי ביהיה השם צור עולמי. כדי להבין את הפסקה הזאת, אנחנו צריכים לנתח את מושג הפחד. כרגע אני לא מדבר על התחושה של הפחד. זה טעות ללכת להתייחס לתחושה. התחושה לא כרגע מעניינת אותנו. הנה, מה שמעניין אותנו יותר זה הנסיבות לפחד. מה הנסיבות היוצרות פחד? פחד נוצר כתוצאה ממפגש בין ישות אחת למציאות ש... עלולה לקלקל לאותה ישות. אני בכלל לא מגדיר הגדרה כמה שיותר כללית. כן, כיוון שפה אתם רואים שהרב מדבר על פחד של הלבנה ופחד של ה... כן, זה לא החוויה הפסיכולוגית של הפחד. אנחנו מדברים על הנסיבות שגורמות לפחד. זה בני אדם, זה גם יש, כולל גם חוויה. גם זה בעלי חיים כנראה זה כולל גם חוויה, כי זה יצורים שיש להם נפש, אז הם אלה גם חווים את זה שהם חוויות נפשיות, אבל זה לא כרגע הנקודה. נקודה זה מפגש, זאת אומרת, יש פה מפגש בין מציאות אחת למציאות אחרת, ישות אחת לישות אחרת. כרגע לא משנה אם הישות אחרת זה המרחב של המציאות כולה, זה ישות מסוימת בתוך זה. כן, תמיד אתה צריך להבחן בין שתי ישויות. ושבתפיסת הישות האחת, לא משנה כרגע איך הישות הזאת מצליחה להשיג את זה. כן? בתפיסת הישות האחד יש הכרה, ואני לא נכנס לשאלה אם ההכרה הזאת אמיתית או שקרית, אבל יש מונח בהכרה שלה, בתפיסה שלה, שהישות האחרת היא גורם שעלול לקלקל לה, להזיק לה. נכון? אם תחשבו על בני אדם, אנחנו מכירים את עצמנו, אז אנחנו נשים לב שפחד נוצר לנו כאשר יש לנו הקשרי מציאות שבהם אנחנו חוששים שמא הקשר המציאות הזה יגרום לנו נזק. נזק בגוף, נזק בממון, נזק רוחני. ואז זה יותר אצלנו. אבל בואו ננתח יותר לעומק. זה דיברנו על הנסיבות. מה קורה במצב של הפחד? מה קורה במצב של הפחד? מה קורה לישות המפחדת? כן. אז באופן פשוט נראה שהפחד הוא יוצר איזה מין שיתוק, נקרא זה ככה. כן? זאת אומרת, הוא בא כתוצאה מהמפגש של הישות עם הגורם שעלול לקלקלה, ויש פה ציור גדול, כן? ציור של של הקלקול, של החיסרון שיכול להיווצר, הנזק, מה שקראנו לזה. והמצב של הפחד הוא יוצר קיבוע של המצב הזה. כן, נכון? גבורה, מה שקורא לזה גבורה, זה פעילות בעקבות, כן? זה השתנות. זה ניסיון לשנות את המצב הזה. הפחד זה מצב של סטטיות. אומר הרב, מחשקי ההוויה אלופים וחדי שווא. מחשקי ההוויה, הכוונה...
אבל זה חושך, כי הפחד הוא דבר הרסני, כי לפי מה שאנחנו רואים, הפחד בעצם גורם שהמפגש עם הפוטנציאל של הקלקול, של החיסרון, המפגש עם הפוטנציאל הזה יוצר עמידה במקום. כי אנחנו קוראים לזה המחשקים. המציאות הם בדינמיקה של השתנות לטובה, אלא היא נשארת עם החיסרון, ובפוטנציאל של החיסרון היא נמצאת בבעיה גדולה. כן. יש אנשים שמונעים מפחד, מתוך הפחד הם דווקא פועלים. איזה פועלים? מתוך פחד תמיד זה יהיה גרוע. זה מוצא שסטטיום. כן. זאת אומרת, זה לא הפעולה הנכונה ביחס להם. אם אתה אומר שאתה פועל מתוך הפחד, אז תמיד הפעולה לא תפעול. זאת אומרת, זה גם נסיגה. תחשוב על מה שאנחנו אומרים. אם הפעולה תהיה מתוך הפחד, אם הפחד יהיה שותף להחלטות, אז הפעולה תהיה פעולה שיש בה קלקולים. כן? אם נניח שהיית צריך עכשיו להתמודד מול הבעיה. לא לברוח. לא בגלל שאתה מוסר לסכנה, זה מה שצריך לעשות, זה מה שהשכל אומר, כאילו, זה האמת. עכשיו שברחת, אתה מונע מתוך פחד, מה עשית? נסיגה, קלקלת. כן, לזה אני קורא קלקול. אם אתה תגיד לי שבן אדם ברח, כן, בן אדם ברח, לא מתוך פחד, אלא כי זה השיקול הנכון, כן, ולא פחד נהיה לפה את הסיפור. אם פחד ינהל לזה, זה תמיד יש לי. כן? כי לא, אנחנו לא צריכים להגיע למצב של פחד. אנחנו צריכים להגיע למצב של הכרת החסרונות, או הפוטנציאל של החסרונות, שזה בעצם מה שיוצר, מה שיוצר את הפחד זה הפוטנציאל של החסרונות, להכיר את זה, ולהגיב בצורה נכונה ביחס לזה. אבל יש הבדל, אנשים עושים את דירות הדלתי לגבי הפחד, לגבי השם, מה, זה שאנשים מפחדים מצבע אדום? כן. הם מפחד או שהם מפחד? זה מפחד, ברור זה מפחד. למה לברוח? מה? למה לברוח? למה לברוח? זאת אומרת, אתה עושה שיקול בשכל, אתה אומר לעצמך מה זאת אומרת. יש לי את הבית שלי. למה שאני אברח? מה? יש סיכוי קלוש ביותר. קלוש ביותר. אתם יודעים שבכל בשנים האחרונות, כמעט כל הנפגעים, כמעט כולם, גם אלו שמתו, היה כתוצאה מהריצה והפחד, מהריצה לממן. היו שני מבוגרים שזה מה שקרה להם. כן. הסיכויים לפגיעה הם מאוד קטנים, רק מה, זה יוצר פחד. אין ספק, זה יוצר פחד. בסדר, בקיצור, תעשו חשבון, אנשים הולכים לכל מיני טיולים, לכל מיני זה, כאילו, ברמת סיכון, אם תעשו סטטיסטיקה של מצבי הסיכון שהיו קיימים במקומות האלה, יחסית לאחוזי הסיכון פה, ותראו תוצאות, זה אחד משמעית, רק זה יותר מבהיל. זה נקרא פחד, זה תגובה יותר פחד. צריך ללכת. טוב. בואו נתקדם. שמעפליהם מתפשטים לשבות היחיד והציבור בנפש העולם, המקושר בתנאי הלחץ וחוקים המעיקים על חופשתו האמיתית. הנה, נגיד ההעקה על חופשה האמיתית של העולם, זה. זאת אומרת, יש לך גורם שמאיים על החירות של העולם. מה זה החירות של העולם? שכל פרט במציאות יהיה מבטא את עצמו. בלי דברים אחרים שמעיקים עליו, מלבטא את עצמו. ברגע שיש דברים שמעיקים, אז זה שוב פעם, זה גורמים, כן? גורמים שמאיימים על על המצב השלם של הישות הזאת. זה יוצר את ה... כן, בעל התשובה, מפחד. דרך אגב, תחשבו על מה שדיברנו היום, על הפחד, אתם תראו שזה אחד האסונות הכי גדולים שלנו. אנשים חושבים, הפחד זה מצבע אדום, אנחנו צערינו, מלא פחדים. לא צריך את הפחד ברמה שצריך טיפול פסיכולוגי, אלא כמו שאנחנו מדברים עכשיו, זאת אומרת,
כמה אנחנו מפחדים ממה החברה תגיד, וכמה אנחנו מפחדים מכל חטא, גם כן כל חטא שאתה הנפש נפגשת עם החיסרון יוצר פחד. כל דבר כזה, בטח אם יש חיסרון מפגש שאתה יוצר את הפחדים. בעל התשובה מפחד שעוונותיו כבר איבדו ושתקוותו כבר אפסה, ואיננו יודע שבתוך פחדו כבר כל אורות הצלתו מונחים במגניזתם. כן, הנה נגיד זה דבר שיכול לגרום ייאוש. ואיננו יודע שבתוך פחדו כבר כל אורות הצלתו מונחים במגניזתם. כן, מה זה בתוך פחדו? מתכוון לומר, הדבר שאתה מפחד ממנו, מה זאת אומרת? הרי אתה מפחד בגלל שאתה מכיר את החיסרון. זה שאתה מכיר את החיסרון, והחיסרון מפריע לך, הוא לא צריך להפריע לך בכיוון של יוש, לגרום לך יוש. הוא צריך להפריע לך, וטוב, ומפה אנחנו מתקנים. מה שאפשר. מה שאי אפשר, אנחנו מתפללים. וגם זה תיקון, כעצם הרצון ומחשבות וכו' וכו'. זה הכוונה. פחדה הארץ גם כן, ולא הוציאה את העץ בשלמותו שיהיה טעמו כטעם פריון. כן, הרי נגזר על הארץ להוציא עץ פרי, עושה פרי, העץ הוא פרי, וגם עושה פרי. אבל הארץ פחדה ולא הוציאה את העץ בשלמותו שיהיה טעמו כטעם פריון. פחדה, כן, ובעצם מה הכוונה פחדה? ממה היא פחדה? ממה היא פחדה? כמו שאמר רב מקודם, יש כל מיני חוקים שמעיקים. כן, זאת אומרת, כי יכול, המציאות מנעה ממנה. הרי בדברים שאנחנו היינו אומרים, אומרים, טוב, זה הטבע, מה לעשות? הטבע לא אפשר לה לעשות את זה. מה זה הטבע? הטבע זה כאילו החוקים שמגבילים את העולם, מונעים את המימוש העצמי, האמיתי. כאילו המוגבלות שיש בעולם מונעת למימוש העצמי. אז מה זה הפחד? הפחד זה הכוונה היא משותקת, היא לא מתקדמת כדי לממש את עצמה. טוב, אז אנחנו, אותו דבר גם פחדה הלבנה בפני התחרות שיש להם לכם בקטר אחד. התורה היום יצאה מהתחרות, זאת אומרת היא, הקדוש ברוך הוא יצר אותה ואת שני המאורות הגדולים, בסדר, עכשיו תתמודדי. אז היא הפריעה לה, נכון? היא אמרה לא, יש רק, יהיה רק אחד, אבל יש שניים, תתמודדי. תחשבו על בני אדם, כן? נניח שאתה, יש לך מתחרה, כאילו בסדר, אז התמודד. עכשיו אתה פונה למי שמנהל את העניין, אתה אומר לא מתאים שיהיו שניים, שיהיה רק אחד. למה? כי אתה מרגיש איום. זה פחד. זה כולה.